פרק ט', פרק של כללי המלאכות. כללי המלאכות הם יסודיים מאוד, וניגע בהם עכשיו מכמה צדדים. ואולי לפני, לא, נתחיל בהלכה הראשונה, פשוט נעבור על ההלכות, אני אשתדל שזה לא ייקח הרבה זמן. אם אתם מאבדים אותי אז תסמנו לי, אני לא רוצה לדבר לעצמי. בסדר. אז ההלכה הראשונה הבאה ומדברת על אפשר להגיד, 6 ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשפוט, ויום השביעי שבת להשם אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה. והעונש של מי שעובר על המלאכות, באופן כללי, הלכות שבת, חז"ל אומרים עליהם הררים התלויים בשערה. זה הכוונה שבתורה לא כתוב הרבה, ואילו ההלכות עצמם זה הררים. שהרבה הלכות שתלויים במאוד קצת פסוקים. ובכל זאת, כמו שכתוב פה, 4 מלאכות נזכרו בתורה במפורש. אז 2 מלאכות זה חריש וקציר, וכמו שהרב כותב פה בשם הרמב"ן, רוצים ללמד אותנו שגם מלאכות, מה הוא כותב לי? אוקיי. רוצים ללמד אותנו שגם מלאכות שהמזון של האדם תלוי בהם, גם הם אסורות. עוד מלאכה אחרת, מלאכת הוצאה, שנחשבת מלאכה גרועה, ובאה התורה ואומרת גם היא אסורה. אני חושב, אפשר לומר, מלאכת הוצאה היא, אפשר לומר, הגבול. כלומר, בכלל, אם אני מנסה לזכור את 4 המלאכות האלה, ופה אני אומר משהו שלא כתוב בפניני ההלכה, אבל בסדר, בשביל זה אנחנו נפגשים גם. אם אני מסתכל על 4 המלאכות, אז יש לנו 4 מלאכות, ובכלל, כשאנחנו באים להגדיר מושג, אז תמיד יש לנו אפשרות להגדיר אותו בשתי דרכים. להגדיר את הקצוות, כלומר, איפה עובר הגבול, מה נחשב מלאכה ומה לא מלאכה. מה נחשב אסור ומה לא נחשב אסור. ודרך שנייה זה להגדיר את הלב, את המוקד. מה הלב של האיסור? ואני חושב שבארבעת הדוגמאות שהתורה נתנה, בעצם היא מקיפה את 2 סוגי ההגדרות. כי חריש וקציר זה 2 מלאכות שעוסקות באוכל נפש. כלומר, היינו חושבים, בעצם זה מלאכות שעוסקות בגבול. היינו חושבים שאולי מה שהוא אוכל נפש, שהאדם תלוי בו, אז הוא לא אסור. ואומרת התורה שכן. זו אמירה שהיא גם, אפשר להגיד, הלכתית, היא יבשה, אבל היא גם משמעותית. כי היה אפשר לחשוב שיצירה זה רק דבר שהוא מאפשר להתפתח על גבי הקיים, לא הישרדות. כלומר, יש את היצירה הבסיסית של האדם שהיא הישרדות, ויש את ההתפתחות, את הקומה הנוספת, את האומנות, את כל מה והיה אפשר לחשוב שכשהתורה אמרה לשבות, הכוונה רק מאחד מהסוגים. ולא, אותנו שגם מהדבר הבסיסי ביותר צריך לשבות. השביתה היא שביתה גמורה. זה גבול ראשון שאנחנו מסרטטים. גם חריש וגם קציר, אחד הוא הכנה ואחד הוא יותר הקצירה, זה הזורים בדימה ברינה יקצור, כן, כי יש פה גם עבודות ההכנה הבסיסיות וגם התוצרים שלהם. אז זה חריש וקציר. חוץ מחריש וקציר יש לנו מלאכת הוצאה. מלאכת הוצאה היא גם כן סוג של גבול. כלומר, הייתי אומר, אם בחריש וקציר הגדרנו את סוג היצירות שאסורות, במלאכת הוצאה אנחנו מגדירים את הגבול של מה היא בכלל נחשבת מלאכה. כי היה אפשר בקלות לחשוב שהוצאה היא לא מלאכה. לא יצרתי כלום, לא חידשתי כלום. בסך הכל העברתי חפץ ממקום למקום. כשאני תופר, אני ממציא בגד חדש. כשאני כותב, נכון, אני עושה משהו. כל המלאכות, חוץ ממלאכת הוצאה, המציאות השתנתה בעולם. יש לי איזה תוצר חדש, שעכשיו עשיתי אותו. ואילו מלאכת תוצאה, כאילו לכאורה לא יצרתי כלום. ובאה התורה ואומרת, גם יש פה איזשהו תיקון, שאתה לוקח חפץ
מרשות הרבים, או שאתה יחיד, אתה מתקן כאילו לוקח בעצם את החפץ, אתה מחזיר אותו לרשות שלך, אז יש פה איזשהו תיקון של אותו נכון. חפץ, אפשר כן, להגיד. אבל היה אפשר לחשוב שזה לא יחשב מלאכה. כלומר, הייתי אומר שזה הגבול בין מלאכה ללא מלאכה, ובאה התורה כן, וחשוב לה, כלומר, אני בא ואומר, התורה לא בחרה סתם מלאכות אקראיות, התורה הגדירה במפורש את 4 מלאכות שמסרטטות לי את הכיוון הכללי של מהי מלאכות שבת. אנחנו נראה שכל מלאכה כזאת, אנחנו נצלול אליה אחר כך, ואנחנו נראה שיש בו עוד הרבה עומק, גם מלאכת הוצאה. אבל בוא נגיד את זה ככה, אם לא היה כתוב לי מלאכת הוצאה בתורה, יכול להיות ש... שלא היינו אומרים שהיא אסורה מהתורה. כמו למשל שמוקצה לא אסור מהתורה, אלא רק מחכמים. כלומר, הייתי אומר שמלאכת הוצאה היא הגבול, וזה שהתורה כתבה אותו במפורש, היא בעצם אומרת, אוקיי, גם זה אסור. אבל הייתי יכול, לא הייתי יכול, זה לא מובן מאליו, נגיד את זה ככה. באמת, נכון, נכון. קוראים למלאכת הוצאה מלאכה גרועה, כי לכאורה על פניו לא קורה בה כלום. כמו ששי אמר, קורה בה הרבה, כי המקום של החפץ הוא חלק מההגדרה שלו, ולהעביר אותו מקום זה גם יצירה. אבל על פניו לא קורה שום דבר, ויש לזה אפילו נפקא מינות הלכתית. המלאכה האחרונה, אני חושב שהיא בעצם מדברת על הלב, וזה לא תעברו אש בכל מושבותיכם. כמו שאתם רואים, נחלקו בזה התנאים, האם עברה לחלק יצאת או ללאו יצאת. אני חושב שהוא... כן, הנה, ואמרו חכמים, הרב מלמד מביא את ההלכה, ואמרו חכמים שהמלאכה הזו הוזכרה כדי ללמדנו שעל כל מלאכה ומלאכה יש חיוב נפרד. כן? יש דעה שאומרת שעברה היא ללאו יצאת, כלומר לבוא ולהגיד, זה שהעברה הוזכרה זה כדי להוציא אותה דופן, אני לא רוצה לגעת עכשיו במחלוקת הזו, ממליץ לכם להסתכל קצת בהרחבות על זה, אבל במילה אני אגיד דבר כזה. לא במקרה יוצא להלכה שמלאכת עברה מלמדת אותנו משהו על כל שאר המלאכות, כי בעצם מלאכת עברה היא הלב. הבערה מהי היכולת לשלוט באנרגיה זמינה. כלומר, בעצם כמעט כל המלאכות, הבערה משתמשים גם בהבערה בשביל המלאכות האלה. לא שזה מחייב, אבל זה שהבערה היא מלאכה שנמצאת בתשתית. ובעצם כשאנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים לאן, כלומר סרטטנו את הגבולות של המלאכות, אבל עכשיו אנחנו אומרים, מה הלב של המלאכות? הלב של המלאכות זה בעצם אותו היכולת של האדם לפתח ולתקן את העולם. ובכל המקומות האלה, כל פיתוח משמעותי של העולם דורש אנרגיה זמינה. והאנרגיה הזמינה הזאת זה בעצם האש. אני חושב שזה מובן מפה למה הרב מלמד, לעניות דעתי, אני הקטן מצטרף, הם מאוד מאוד מחמירים בחשמל. כי חשמל במובן המהותי ביותר בעצם מחליף את הרעיון של אש. זה גם קשור לכללי המלאכה. לכל מלאכה יש לנו אב ותולדה. מה ההגדרה של אב ותולדה? זה סיפור מורכב. אני אסרטט בקווים כלליים. אב מלאכה זה אפשר לומר הדרך שבה המלאכה נעשתה, במשכן אני מקדים את המאוחר, אבל הדרך שבה המלאכה נעשתה במשכן. תולדה זה כל דבר שהוא מספיק דומה, בעיקר ברעיון של המלאכה, כלומר שהוא בעצם מממש את אותה מטרה, אבל פשוט בדרך אחרת. ובהלכות שבת תולדה אסורה כמו אב. ולכן אני חושב שזה שחשמל אסור מהתורה, זה פשוט הוא תולדה של חשמל, כי זה ממש עומד בכללי תולדה. אז זה לגבי זה. נפלא. בואו נתקדם להלכה ב'. אז כמו שאמרנו, אז בעצם עכשיו התחלנו לדבר עליהם. מלאכות המשכן נלמדו מלאכות שבת נלמדו מהמשכן, ואני חושב שזה לא סתם, כי המשכן מבטא, הייתי אומר,
מזקק את היסודות של תיקון העולם. כלומר, בניית המשכן היא איזשהו רעיון יסודי שכל תיקון העולם סובב סביבו. ולכן בבניית המשכן התגלו, הדרך לבנות המשכן זה על ידי כל אותם יסודות שעל ידיהם אנחנו גם אחר כך נתקן את העולם, ובדיוק מזה צריך לשבות. אנחנו נראה שיש מחלוקת גדולה, האם כשאנחנו מדברים על מלאכות המשכן, הכוונה המלאכות שבו הקימו את המשכן, או המלאכות שבו עבדו במשכן. למחלוקת הזאת יש, נראה, אם אתה מדבר איתנו אז אתה מושתק, אני לא יודע אם דיברת. למחלוקת הזאת יש הרבה נפקמינות, האמת, לא המון נפקמינות, אבל זה שתי דרכים להבין מאיפה למדנו את הלכות שבת, האם למדנו אותם מהקמת המשכן, כלומר בניית המשכן, או מהעבודה במשכן, מעשה הקורבנות וכו'. אנחנו ניגע בזה כשאנחנו נראה את המלאכות, כלומר מדי פעם יהיה למחלוקת הזאת נפקמינה, רק חשוב שנזכור שיש פה שתי אפשרויות, כשאנחנו מדברים על מלאכות המשכן. בסדר, כל זה, ראיתם את המלאכות, ראיתם את הכל, מצוין. מה עוד חשוב לנו לדבר? אוי, רגע. זהו. מה עוד חשוב? זה היה הלכה ב'. הלכה ג' בעצם מדברת על הגבולות של איסור תורה, שכשאנחנו מדברים על גבולות, עוד פעם, דיברנו על מה נקרא מלאכה ומה לא, אבל גם על הדרך שבה עושים מלאכה, לא כל דרך היא אסורה, לפחות מהתורה. ופה אני רוצה, אני חורג עכשיו מהסדר של פני ההלכה בדיוק, אני רוצה בעצם לדבר מכיוון אחר. יש לנו בעצם שתי סיבות למה מלאכה לא תהיה אסורה מהתורה בשבת. הסיבה הראשונה היא סיבה כללית, שהיא נכונה לכל התורה כולה. במובן הזה, הייתי אומר, היא לא חלק מהכללים של הלכות שבת. בפועל לומדים את הדברים האלה בדרך כלל בהלכות שבת, אבל כמו שראיתם, אני לא יודע אם אתם זוכרים, בהלכות כשרות קצת נגענו בדבר שאינו מתכוון, אדם שאוכל ולא מתכוון ליהנות ממשהו מסוים, אם כי שם הדיון קצת יותר מורכב, כי באופן כללי באכילה תמיד יש הנאה, לכאורה, לא, הזכרנו את זה, אני לא יודע אם אתם זוכרים לגמרי, אבל הזכרנו את זה. ובאופן כללי יש עוד הרבה מקרים בתורה. אחד מהם, הנושא שיש דיון מאוד מאוד ידוע, זה בהלכות כליים. מה קורה כשאדם לובש בגד כליים, אבל לא מתכוון ליהנות מהבגד, רק להציג אותו. אז בעצם סוגיית אינו מתכוון הרבה עוסקת מתחילה מהשאלה הזאת. אז בעצם הדיון הראשון החשוב זה הצמד שנקרא אינו מתכוון ופסיק רישא. אינו מתכוון, אדם שלא מתכוון לעשות מלאכה או פעולה, אבל, או נגיד את זה ככה, אדם מתכוון לעשות פעולה מסוימת ונגרמה ממנה פעולה אחרת. אז הכלל הוא כזה, אם הפעולה האחרת שנגרמה היא לא הכרחית, הרי שזה מותר אפילו מדברי חכמים. כלומר, הדוגמה בפרק, הדוגמה גם בגמרא, זה אדם שגורר ספסל, והספסל עושה חריץ באדמה, אז לא חייב, אז עקרונית זה מותר. זה אינו מתכוון. פסיק רישא... מה זה אומר לא הכרחי עליו? לא שמעתי? מה זה אומר לא הכרחי? כאילו... לא הכרחי, הכוונה... לא נצטרך. לא, שאני גורר ספסל, אני לא מכיר את רמת הקושי של האדמה. יכול להיות שהאדמה הזאת היא לא מאוד, היא לא רק, אדמה רגילה, הספסל הזה לא יעשה חריץ, אבל אולי האדמה הזאת היא רכה והיא כן יעשה חריץ. ואולי הספסל הזה כבד, אז הוא... אני לא באמת יודע אם יהיה חריץ באדמה או לא. לפעמים גוררים ספסל ויש חריץ, לפעמים גוררים ספסל ואין חריץ, נכון? כדוגמת זו, או דוגמה,
אני הולך בדשא רגיל, ואני לא בטוח שאני אתלוש עשבים. יש המון דוגמאות לאינו מתכוון, כלומר שלא בטוח שתקרה מלאכה. אני פותח את המקרר, ויכול להיות שבדיוק בגלל שפתחתי את המקרר, אז המקרר יתחמם, ואז המנוע ידלק, ויכול להיות שלא. אני לא יודע. כלומר, אני עושה פעולה אחת, יכול להיות שתיגרר ממנה פעולה אחרת, ויכול להיות שלא תיגרר פעולה אחרת. בסדר? מובן? מעולה, תודה רבה. אחלה. אתם, מי שאני רואה אותו גם יכול לסמן ככה, ואז לא תצטרכו, זה גם אופציה. אז זה אינו מתכוון. פסיק רשע זה בעצם מקרה של אינו מתכוון, אבל שבו התוצאה של האיסור תיגרם בוודאות. הדוגמה האולטימטיבית זה אדם שרוצה לתת לבן שלו לשחק בראש של תרנגול, כי זה הכדור שהבן שלו אוהב לשחק איתו. לא, זה לא אני המצאתי את הדוגמה הזו, זה הגמרא, אתם יכולים לפנות אליה. והבעיה שאת החיוך של שי אני לא רואה, אז אני לא יודע אם הבדיחות שלי מצחיקות אותו. ואז הוא אומר, לא, אני לא התכוונתי להרוג את התרנגול, אני רק התכוונתי לתת לבן שלי לשחק עם הראש של התרנגול. אומרים לו, ידידי היקר, אי אפשר לקחת את הראש של התרנגול בלי שהתרנגול ימות. זה לא עובד. יפה. זה לא עובד. אז, ולכן זה נקרא, הביטוי הזה נקרא, כלומר, בעצם המקור זה פסיק רשע ולא ימות, כלומר, אפשר לחתוך את הראש בלי שהתרנגול ימות, אבל בעצם זה כבר ביטוי שמדבר על מלאכה, על דבר שאינו מתכוון, כשברור שפעולת, אני לא מתכוון לפעולת האיסור, אבל היא הכרחית שהיא תקרה. אז זה נקרא פסיק רשע. בפסיק רשע, באופן כללי פסיק רשע אסור מהתורה, אם תוצאת האיסור נוחה לי. כלומר, אם באמת גם אני רוצה, כלומר, כשאינו מתכוון, גם אם אני גררתי ספסל ונהיה לי חריץ באדמה, בואו נעזוב רגע את התרנגול, כי זו קצת דוגמה תלושה. אני גורר ספסל, ואני לא בטוח שיהיה חריץ באדמה, מותר לי לגרור את הספסל. גם אם אחרי שנהיה חריץ, וואלה, דווקא טוב לי החריץ הזה, כי אני עכשיו יכול לזרוע שם זרעים, הוא לא יודע. זה מותר. במקרה של פסיק רשע, דוגמה כזאת תהיה אסורה מהתורה. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם הוא כזה. אני אומר את זה עכשיו על קצה המזלג. היסוד של ההיתר של אינו מתכוון, הוא בעצם בא ואומר, יש נתק בין המעשה שלי לבין תוצאת האיסור. נכון שבפועל זה נגרם אחד מהשני, אבל אני עסקתי בהיתר, וזה שקרה איסור, זה לא בעיה שלי. בפסיק רשע אני לא יכול להגיד את זה. למה? בגלל שתוצאת האיסור היא הכרחית, הרי שברגע שאני עושה את ההיתר, אני לא יכול להגיד, תוצאת האיסור לא משויכת אליי. בגלל שזה הכרחי, זה ברור שזה משוייך אליי, ולכן היא נקראת על שמי. אמנם פה יש הבדל בין פסיק רשע דלא ניחלה, שהוא אסור רק מחכמים, כי עוד פעם, כי פה אני כבר יכול להגיד, הואיל ואני לא רוצה בתוצאה הזאת, אז ברור שאני, ולא עשיתי אותה באופן ישיר, היא רק נגרמה, אז אני יכול להגיד, היא לא קשורה אליי, אבל כשפסיק רשע, כלומר, כשגם תוצאת האיסור היא הכרחית, וגם היא נוחה לי, אז אני כבר לא יכול להתאמם ולהגיד, זה לא קשור אליי. זה ודאי קשור אליי. שבעצם התוצאה היא הכרחית בשביל, לא בשבילי, היא הכרחית כי זה מה שיקרה, בעצם היא מחויבת. כן, כלומר יש פה כדי שזה יהיה איסור תורה, יש פה שני תנאים. שהתוצאה היא הכרחית באופן אובייקטיבי, ושבאופן סובייקטיבי היא נוחה לי, ואז יש פה איסור תורה. הכלל הזה נכון בכל ההלכות בתורה. באופן ספציפי, כשאנחנו נכנסים להלכות שבת, יש עוד כללים שהם תלויים במילים מלאכת מחשבת. כלומר, מה שנלמד ממלאכת מחשבת הוא באופן כללי לא נכון לכל התורה כולה, אלא רק להלכות שבת. למה? כי רק בהלכות שבת נאמר מלאכת מחשבת. מה שאני אומר עכשיו הוא לא לגמרי מוסכם, ואנחנו גם את זה נראה. יש מי שאומר שגם אינו מתכוון נלמד מהמילים מלאכת מחשבת, אלא שהוא נלמד לכל התורה כולה. ואילו פסיק רשע לא, ואילו
דברים אחרים לא נלמדים לכל התורה כולה, אבל אני הולך עכשיו על הקו העקרוני, שאינו מתכוון זה לכל התורה כולה, וממלאכת מחשבת למדנו דבר אחר, שהמלאכה צריכה להיות במחשבה לשם המלאכה, כלומר שתהיה המחשבה לשם המלאכה, ופה אני מגיע שנייה רגע, ופה אני מגיע ליסוד אחר, שהוא מאוד דומה, וקצת קשה לעמוד על הגבול בינו לבין מלאכה שאינה צריכה לגופה, והוא, לבין פסיק רישא, וזה מלאכה שאינה צריכה לגופה. מלאכה שאינה צריכה לגופה, במבט ראשון, זה נראה אותו דבר כמו פסיק רישא. מה ההבדל ביניהם? אולי קודם כל נתחיל במה זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אני פה ירד למטה. מלאכה שאינה צריכה לגופה מוגדרת כך. אני עושה את אותה פעולה של האיסור, אבל בשביל צורך אחר. כלומר, אני חופר בו, אבל אני לא רוצה את התכלית שבגללה אסור לחפור בו, אלא תכלית אחרת. זה נראה מאוד דומה לפסיק רישא, כי גם בפסיק רישא אני כאילו, הרי מה ההבדל? בשניהם אני אומר, אני עושה פעולה, מהפעולה הזאת יש תוצאה של איסור, ואני לא רוצה בתוצאת האיסור. עכשיו אמרתי אותו דבר, גופה בפסיק רישא אמרתי אותו דבר. אז מה ההבדל ביניהם? ההבדל הוא כזה. במלאכה שאינה צריכה, והאמת, זה לא הוגן לסכם את זה בכל כך קצת זמן, זה מחלוקות ראשונים מה ההבדל. ממש נחלקו מה ההבדל בדיוק ביניהם. הייתי אומר ככה, אם אני מסכם להלכה, עוד פעם, על קצה המזלג, אבל זה הייתי אומר, בוא ניתן איזה מבחן, סוג של איזה כלי שיעזור לנו לבחון האם משהו מלאכה שאינה צריכה לגופה או פסיק רישא, וזה קצת יעזור לנו להבין גם את ההבדל ביניהם. מלאכה שאינה צריכה לגופה, אולי נתחיל פסיק רישא. פסיק רישא, כלומר זה דבר שאני לא מתכוון, אבל הוא בטוח יקרה, עדיין מדובר שיש פה שני דברים. כלומר, אני עוסק בדבר אחד, אני גורר ספסל, ובגרירת הספסל יש לי תוצאה של איסור. זה פסיק רישא, האמת, אולי סליחה נקדים. באמת לשיטת הרמב"ם אין הבדל. לשיטת הרמב"ם מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה בדיוק דבר שאינו מתכוון בפסיק רישא. לשיטת הרמב"ם אין הבדל, ובמובן הזה הוא מאוד מאוד מפשט את הדברים. אבל לשיטתנו יש הבדל, ולכן נצטרך להגיד ככה. פסיק רישא, כלומר דבר שאינו מתכוון בפסיק רישא, מדובר שיש לי, אני עושה פעולה אחת, ותיגרם ממנה תוצאת איסור אחר. כלומר, יש לי פה בעצם שני דברים. אני עוסק בדבר א' ויגרם דבר ב'. אני גורר ספסל, ולא קשור לספסל, הפעולה שלי. ברצפה ייגרם תוצאת איסור. במלאכה שאינה צריכה לגופה, אני עושה את אותו פעולה בדיוק שאסורה מהתורה. אני חופר בו, ואסור לחפור בו, בין אם משום בונה, בין אם משום חורש, אחת מהם. אלא שאני לא עושה את זה לשם התכלית של איסור התורה, אלא לשם תכלית אחרת. מה התכלית האחרת? אני צריך את האפה. מה יהיה ההבדל היסודי ביניהם? ההבדל היסודי הוא פשוט. במלאכה שאינה צריכה לגופה, אם אני אצלם בווידאו, וזה הכלל אצבע הכי טוב שיש, במלאכה שאינה צריכה לגופה, אם אני אצלם בווידאו את הפעולות שאני עושה, את מה שעשיתי, זה יראה כאילו חיללתי שבת על השולחן. עשיתי, כלומר, כאילו שואלים איך מחללים שבת, צילום וידאו, הנה. מה מפריד בין מה שעשיתי לבין חילול שבת? רק דבר אחד, הכוונה. ואילו בדבר שאינו מתכוון, גם אם הוא פסיק רישא, זה ברור שאני לא מתעסק באיסור. האיסור נגרם, גם אם הוא נגרם באופן הכרחי, אבל לא הייתי עסוק בו. הייתי עסוק במשהו אחר. וזה ההבדל ביניהם. הייתי אומר, זה ההבדל הכי מוסכם. מלאכה שאינה צריכה לגופה אף שנפסק שהיא איסור חכמים ולא איסור תורה. בפועל, משתי סיבות אנחנו מחמירים במלאכה שאינה צריכה לגופה להיות כמו איסור תורה. סיבה אחת, זה כי יש ראשונים שפוסקים שזה אסור מהתורה, כמו הרמב"ם. סיבה שנייה, זה בדיוק בגלל מה שאמרנו קודם. הואיל והדבר היחיד שמפריד בין מלאכה שאינה צריכה לגופה לבין איסור תורה, זה לא שום דבר בעולם המעשה.
זה רק המחשבה שלי. כלומר, שני אנשים לוקחים מהדר, חופרים בור. אחד עבר באיסור תורה, אחד עבר באיסור חכמים, וההבדל היחיד זה בגלל שהוא חשב על האפר ולא על הבור. והואיל וההבדל הוא רק במחשבה, ולא בעולם המעשה, באו חכמים ואמרו, אנחנו לא רוצים להתייחס לזה כמו איסור חכמים, אלא כמו לאיסור תורה. ולכן בפועל הרבה פעמים, למרות שאנחנו מקלים בהלכות שבת ואיסורי חכמים, במלאכה שאינה צריכה לגופה אנחנו לא מתייחסים לזה כאיסור חכמים ולא נקל. אז זה בעצם ההבדלים הגדולים בין מלאכה שאינה צריכה לגופה. מלאכה שאינה צריכה לגופה היא כלל רק בהלכות שבת, כמו שאמרנו, אין אותה בכל התורה כולה, כי נלמדה ממלאכת מחשבת. והמלאכת מחשבת, כלומר זה שהמלאכה, או נגיד את זה בעברית, זה שצריך מחשבה לשם תכלית המלאכה, מלאכת מחשבת, מלאכה שנעשית על פי המחשבה של המלאכה, זה כלל רק בהלכות שבת. והוא מחזיר אותנו עוד פעם לרעיון היסודי של הלכות שבת, שהלכות שבת הן לא רק פעולות טכניות, אלא הן בעצם תיקון עולם, ותיקון העולם חייב להיות עם מחשבה, ולכן רק את זה אסרה התורה. למה מלאכת מחשבת היא לא נלמדת לכל התורה? למה מלאכת מחשבת לא נלמדת לכל התורה? כי בכל התורה, הייתי אומר ככה, בכל התורה, התורה באופן כללי, יש תמיד מתח, בכל ההלכות שאנחנו נלמד, בכל ההלכות שאנחנו לומדים, יש מתח בין הרעיון לבין הגדרים. כי מצד אחד יש לנו רעיון, שהוא, אנחנו תמיד כשאנחנו לומדים, אנחנו תמיד משתדלים מתוך הסוגיה לעמוד על מה השורש, מה הרעיון, נכון? אנחנו תמיד אומרים את מה הרעיון, ומצד שני הרעיון הזה פוגש גדרים. בסוף אנחנו באים ואומרים צריך לאכול כשר, אוקיי, אבל מה זה כשר? יש שחיטה, יש זה, צריך להגדיר את הדברים. התורה באופן כללי, ברוב התורה הדגש הוא יותר על הגדרה. כלומר, זה נכון שיש רעיון, והכל מתחיל ממנו, אבל הרעיון בסופו של דבר בא לידי ביטוי דרך גדרי ההלכה, דרך הכללים, דרך ההלכות. ולכן גם אם אדם עשה... כמו מלאכה שאני צריכה לגופה, שבסוף אנחנו נחשיב את זה, גם אם אתה לא רצית לעשות עכשיו. בכל התורה כולה אנחנו אומרים, תשמע... כן. בדיוק, אנחנו אומרים, תשמע, זה יפה שלא התכוונת בדיוק בגלל מה שהתורה אסרה, את הכיליים. לא התכוונת בגלל זה, אבל בפועל עשית את המעשה האיסור, והתכוונת לעשות את הפעולה, עשית את המעשה, יש כוונת עשייה ויש עשייה, ממילא אתה חייב. זה עשית את המעשה עם כוונת עשייה, אז אתה חייב. זה בעצם דבר שלא מתכוון. כלומר, אם לא כיוונת בכלל לפעולה, אז אתה פטור, כי לא התכוונת לעשות פעולה. אבל ברגע שהתכוונת לעשות את הפעולה, והפעולה היא פעולה של איסור, גם אם בגלל סיבות אחרות, אבל בפועל עשית אותו, אז עברת על איסור. בהלכות שבת זה לא מספיק לנו. בהלכות שבת אנחנו באים ואומרים, לא רק שצריך שתתכוון לעשות את הפעולה, ולא רק שתצטרך לעשות את המעשה האסור, גם צריך שתעשה אותו לשם התכלית האסורה. זה עוד תנאי שנלמד ממלאכת מחשבת. והוא הגיוני, כי בעצם הוא משקף את הרעיון של הלכות שבת, הם נועדו לתקן את העולם, ואי אפשר לתקן את העולם בטעות. זה לא עובד במקרה. גם אם עשית בפועל פעולה שהיא תיקון עולם, אבל אם אין פה איזו מחשבה, זה לא יצליח. לטווח ארוך זה לא יצליח, ולכן התורה מקדה את האיסור באותו מקרה שבו לא רק עשית את הפעולה האסורה, אלא גם לשם התכלית האסורה. לשם עם תכנון, כלומר, למה זה מאוד חשוב? כי אנחנו נראה שאנחנו בהלכות שבת, בעצם מה שאסור הוא מאוד מעניין לא רק בגלל היום השביעי, אלא גם בגלל ששת הימים. כי מה שאסור בששת הימים, זה מה שצריך לעשות, מה שאסור בשבת, זה מה שאסור לעשות. עוד פעם. רגע שנייה. הפסקה קלה. מה איתך, שי? הכל טוב? וואלה, בנצי. מה איתך? איך אתה מרגיש? וואלה, 10. בדיוק באתי לפתוח את המיקרופון, להגיד לך מה קורה.
סליחה. לא מתגעגע לך, אתה מתגעגע. אפשר להתגעגע. בוא נסיים, הילדים שלי הוציאו אותי מריכוז. אני אומר שבהלכות שבת, אנחנו לומדים לא רק מה אסור, כי מה שאסור בשבת זה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות בששת הימים. כלומר, ששת הימים הם הדרך שלנו לתקן את העולם, בדיוק כמו בניית המשכן. אנחנו לא באים ואומרים, בניית המשכן אסור לעשות אותה בשבת, לכן זה דבר רע. אנחנו אומרים, לא, בניית המשכן זה דבר טוב, זה תיקון העולם, ולכן צריך לעשות אותו בשישה ימים ולא בשבת. ולכן, אני חושב שזה יסוד גדול, כלומר, כשאנחנו באים לתקן את העולם, לא מספיק לעשות מעשה נכון. הוא צריך להיות עם תכנון, הוא צריך להיות עם מחשבה קדימה, הוא צריך להיות לשם התכלית הנכונה. ולכן התנאי הזה של מלאכת מחשבת הוא ספציפית להלכות שבת. עוד פטורים שיש לנו בהלכות שבת, זה פטור של מקלקל, ראיתם את זה, דבר שהוא לא לקיום, אנחנו כבר נראה את זה בסוגיה, האמת, תכננתי את הסוגיה הראשונה של כושר והרבה סוגיות, כלומר, דבר שהוא לא משתמר לזמן רב, אז הוא לא נאסר מהתורה. בסדר, והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו היום, זה בעצם גרם. גרמה זה גם דבר שהוא לכל התורה כולה, והוא אחת ההגדרות המורכבות ביותר שיש. כלומר, קשה להגדיר גרמה בפרמטר מסוים. יש שניסו להגדיר גרמה, גרמה זה כשעובר זמן בין הפעולה לבין התוצאה. גרמה זה כשזה במרחק. כל ההגדרות האלה נופלות. אני אומר, כל מי שמנסה להגדיר גרמה עם פרמטר מסוים, זה לא עובד. איך הרב הגדיר פה גרמה? האמת שזו סוגיה ששנייה אחת נכתב, ממש שאני ישבתי עליה הרבה. הייתי אומר, גרמה זה אותו רעיון של דבר שאינו מתכוון, אבל פשוט אנחנו לוקחים את זה למקום אחר. דבר שאינו מתכוון זה כשיש נתק בין המחשבה של האדם לתוצאת האיסור. גרמה זה בעצם לוקח את אותו נתק, אבל מהכוונה הסובייקטיבית של האדם, והוא בא ואומר, כשיש נתק בין הפעולה של האדם לתוצאת האיסור, מבחינה אובייקטיבית. כלומר, אם מקובל לעשות את האיסור הזה בדרך מסוימת, ואני עושה אותו בדרך שכבר לא נראה שיש קשר הדוק בין הפעולה שלי לבין תוצאת האיסור, אז הרי שכבר, כאילו אנחנו באים ואומרים, תשמע, לא ככה עושים את המלאכה. למה זה חשוב להגדיר את זה איך שהגדרנו? כי זה ממילא משתנה מאיך מקובל לעשות את המלאכה. כלומר, אי אפשר ליצור מתג גרמה, שכל העולם ידליק את האור ויחבא איתו, וזה עדיין יחשב גרמה. כי ברגע שבעצם הפכנו את דרך העולם להשתמש בצורה מסוימת, הרי שזה כבר לא גרמה. למה אני מתכוון? אני אתן דוגמה מאוד מעשית. היום, הרבה פעמים משקים את השדות על ידי פתיחה של ברז חשמלי, שנמצא מאוד מאוד רחוק מהשדה. יכול להיות קילומטר מהשדה. למים ייקחו הרבה זמן להגיע. כלומר, אני פותח ברז, אחרי 5 דקות רק המים יגיעו וישקו את השדה. האם זה גרמה? לכאורה, תגידו כן. זה אחת הדוגמאות הכי ברורות בגמרא לגרמה. כי הגמרא מדברת על סכר מים שאני פותח והוא מסובב גלגל רחוק. הנה, ויש לי אפילו נתק לא בזמן, נתק גם בזמן וגם במרחב. רק אני בא ואומר דבר כזה. ברגע שזה הופך להיות דרך הפעולה הרגילה של המלאכה הזו, זה כבר לא יהיה גרמה, כי ככה עושים. כי אין פה באמת נתק. כלומר, גרמה, אם אני מסכם, גרמה היא נתק בין הפעולה שלי לבין התוצאה שהיא גרמה, על פי מה שמקובל להתייחס בעולם. כלומר, אם בדרך כלל, ורוב הפעולות, העולם לא יכול להתנהל בשלט רחוק. בדרך כלל, כשאני עושה פעולה, אני לא יכול לחכות עכשיו 5 דקות עד שהיא תקרה. ולכן, רוב הפעולות שאני עושה, התוצאה שלהן היא מיידית. גם בזמן, גם במקום, גם בדרך המנגנון. אבל אם מישהו יבוא ויגיד לי, לא, אני הרגתי מישהו בגרמה, כי לחצתי על ההדק באקדח. עכשיו עוד רגע שי, אתה תסמן פרצוף של בדיחה. אני לחצתי על הדק באקדח, וההדק הוא רק הוזיז משהו, והמשהו הזה הוזיז משהו, ויש פה מנגנון שלם שהוא גרמה. אגב, זה באמת נכון, כלומר, מי שיבדוק איך אקדח עובד, יש שם גם מנגנון של הסרת המונע וגם גרמה, הכל לפי הספר.
ואני רק לחצתי על ההדק, ובסוף הכדור הרג את הבן אדם, זה לא אני, זה גרמה. אנחנו לא נתייחס לטענה הזאת, כי האקדח הורג, יפה, שי. האקדח הורג, אז זה ברור שזה לא גרמה, ככה הורגים אנשים, כלומר, לא התכוונתי עכשיו להגיד שצריך להבין, הבנתם בקצור. זה לא גרמה, כלומר גרמה נמדדת כשבן אדם לוקח פעולה, שבדרך כלל עושים אותה בדרך מסוימת, ועושה אותה בדרך שכעת כשאני מתבונן על התמונה, יש נתק בין הדרך שפעלתי, בין הפעולה שלי לבין התוצאה. בעצם זה מאוד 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 דומה לדבר שאינו מתכוון. דבר שאינו מתכוון, הנתק הוא בעולם המחשבה שלי. אני לא התכוונתי לתוצאת האיסור, ואילו בגרמה הנתק הוא בעולם המעשה, בעולם האובייקטיבי. מי שרואה, יראה שיש פה נתק בין הפעולה לבין תוצאת האיסור. בסדר, יש פה עוד הרבה איסור על ילדים, על בעלי חיים, זה דברים יותר פשוטים שאני מניח שראיתם אותם. שבות לשבות זה אחד ההיתרים החשובים שצריך להכיר. בסדר, אני חושב שנעצור פה. מחר הולך להיות יום יותר צפוף, יותר עמוס. אני מתכוון שנעבור גם על בישול וגם על בורר, אולי אפילו על עוד פרק, ונסכם אותם. אז מבחינתי מחר 9:20 להתחיל ותתכוננו לקצב. כמובן, ניפגש ב9. אני יכול לעצור את ההקלטה. מה לומדים ב9? שנייה.